יש ישראלים שכבר מעט שנה לא ראו אור יום, לא אוכלים, לא שותים ובכל... בניגוד לערים אחרות, אצלנו לא הייתה שביתה מוכרזת של הרשות המקומית, אך התמיכה בחטופים הורגשה ברחבי העיר. מטה המחאה של פתח תקווה ארגן כ-100 מפגינים שחסמו את הצומת למשך כשעתיים בבוקר. עצרנו את התנועה לפרקים וביקשנו מכל מי שמרגיש כמונו לצפצף, סיפרה מפגינה מאנשי המחאה. הרוב המוחלט צפצף, זאת לצד תגובות עוינות מבודדים. עצרנו את התנועה לפרקים. הנהגים ישבו בסבלנות בזמן שהם עצרו במכונית.